ערב טוב לכולם, אני שמח לפתוח עוד מפגש של הכנס השנתי לאורך כל השנה של פורום עמיתי שפיגל, והיום תדבר דוקטור בתיה ברוטין על ביטויי הישרדות והתנגדות של נשים באומנות החזותית של תקופת השואה, והשרביט עובר לבתיה. תודה רבה, אני אנסה... רגע, אנחנו, סליחה שנייה, אנחנו לא מודיעים על הכנס של כל העמיתים שבוע הבא? בסוף ההרצאה. הבנתי, אוקיי, אז אני מתנצלת לכולם שאני צריכה לצאת, משום שיש לנו את טקס מתן התעודות באוניברסיטה בשעה זו, אני רק רוצה לברך את בתיה ולברך את כל באי הכנס המתמשך שלנו, וישר כוח לכולכם, ואת השאר אני אראה אחר כך בהקלטה, תודה ולהתראות. עלה? רואים? אוקיי, אז ערב טוב. העמידה היהודית בתקופת השואה על כל גווניה, בגטאות, במחנות השונים, ביערות, במנוסה ובמחבור, נתפסת כהישרדות וכהתנגדות לדיכוי הנאצי. היצירה האומנותית כשלעצמה, בתקופת השואה היא אחד הביטויים המובהקים לעמידה היהודית, משום שאמנים רבים יצרו בהיחבא חרף הסכנה להיתפס על ידי הנאצים. למי שנתפס היה גזר דין מוות. גזר דין אחד, מוות. רבים מן האמנים מעידים על הרצון שלהם לתעד את האירועים והמראות שחוו, כפי שהעידה אסתר לוריה לדוגמה, והיא אמרה כך, כל המתרחש מסביב היה כה מוזר, כל כך שונה מכל מושג ונוהג בו חיינו עד כה. התעורר בי הרצון לצייר מתוך מציאות חדשה זו, למסור את הדברים כפי שראיתים. אמנם רק מימי שקט יחסי יכולה הייתי לתת את הדעת לציור, במשך הזמן התחלתי לראות עבודה זו כחובה. ואחרים, אמנים אחרים, מעידים כי נוסף על הרצון לתעד, עצם היצירה האומנותית הייתה בעבורם המאבק בתהליך הדה-אומניזציה, ובאמצעותם הם שמרו על שפיות הדעת, זהות עצמית וטעם לחיים, כפי שהלינה אולומוצקי, העידה, ואני מצטטת, הצורך שלי בהתבוננות היה חזק מגופי. היה זה צורך, צורך מניע. זה היה הדבר בעל החשיבות הגדולה ביותר. מעולם לא חשבתי באופן רציונלי שאני עומדת למות, אך היה לי את אותו צורך לא יאומן לצייר, לתאר את מה שקורה. הייתי נתונה באותו מצב כמו כל האנשים שסביבי, ראיתי אותם קרובים למוות, אך מעולם לא חשבתי על עצמי כך. אני הייתי באוויר, הייתי מחוץ להוויה הקיומית. תפקידי היה פשוט לתאר, לרשום את מה שקורה, סוף ציטוט. האמנים שהועסקו על ידי הנאצים במחלקות הטכניות, או בסדנאות האמנים בגטאות, או לפעמים גם במחנות שונים, זכו לתנאים, מה שנקרא, מועדפים בשל הכישרון האמנותי שלהם, שבעצם סייע להם לשרוד. הנה אולומוצקי, למשל. עליזה אולומוצקי לדוגמה, שימשה כאמנית מגויסת מטעם הנאצים במיידנק ואחר כך באושוויץ בירקנאו, וכתמורה היא קיבלה מזון משופר שאפשר לה לשרוד. למרות שגברים ונשים, שלגברים ונשים היו, הייתה שותפות גורל של דיכוי הגוף, דיכוי הרוח, חיים בצפיפות ובחוסר פרטיות, מצוקת מזון וחוסר באמצעים לשמירה על ניקיון אישי וסביבתי בתקופת השואה, מעצם השוני בין המינים, קיים הבדל מהותי בנקודת המבט הנשית, ובאופן שבו נשים מתארות את אירועי השואה בכלל, ובמיוחד את האופן שבו הן מתארות את עצמן
בתקופה זו ביצירות אומנות. דוקטור עמנואל רינגנבלום, כמו שאנחנו יודעים, היסטוריון הארכיון המחתרתי בגטו ורשה, כתב, היסטוריון העתיד יצטרך להקדיש דף הולם לאישה היהודיה במלחמה. היא תתפוס דף חשוב בהיסטוריה היהודית על אומץ ליבה וכושר עמידתה. בזכותה עלה בידי אלפי משפחות להתגבר על אימת הימים. בהרצאה שלי היום הייתי רוצה לעמוד על ביטויי הישרדות קיומית, היומיומית של נשים בתקופת השואה, וכן על ביטויי התנגדות בלחימה אקטיבית שלהן. ברבים מאוד מתיאורי הנשים ביצירות מתקופת השואה, הן נראות עסוקות בתפקידים המסורתיים שלהן, בישול, ניקיון ורחצה, כביסה, ובמיוחד התפקיד המרכזי והבולט מביניהם, שמירה ודאגה לילדים. ביצירות רבות בולט היעדרו של האב, והאם בדרך כלל נראית אוספת את ילדיה אל חיקה, ואוחזת בהם בחוזקה ומגוננת עליהם. לאה גרונדינג מתארת סצנת ירי, בה האם אוחזת בילדיה על מנת להגן עליהם, על אף שהיא יודעת שזה חסר סיכוי. ברישום של ורה נילסון, נראות האימהות קוראות על ברכיהן וזועקות כנגד ההריגה של תינוקיהן, אשר הגופות שלהם, כמו שאנחנו רואים, מפוזרות על הקרקע. כיוון שידי האימהות כפותות מאחורי גבן, הן לא יכולות להציל את ילדיהן. הלינה אולומוצקי תיארה אם ושני ילדיה בגטו ורשה, לבושים בלויי סחבות, ופניהם מביעים צער ועצבות בשל מצבם. האם אוחזת, שימו לב, באיזשהו סק, ובו כנראה מזון או חפץ חיוני אחר, ושני ילדיה עומדים בקרבתה מאחור. שרלוטה בורשובה מציגה את האם אוספת את ילדה לחיקה, על פניה הבעה עצובה, ביטוי לסבלה ולמודעות שלה לגורלם המר. לעומת כל התיאורים האלה שראינו, לאה גרונדינג תיארה מצב נואש של האם היהודיה, אשר אינה יכולה להגן על ילדיה מפני האסון. אנו רואים את האם על ברכיה, ידיה מורמות בניסיון להגן על הילדים, פניה מיוסרות ופיה פתוח בצעקה. אך התוצאה מובנת מכותרת היצירה, חוסר תקווה. בכל היצירות הללו, התיאור הוא ביטוי אנושי רגשי בעל עוצמה רבה. הניתוק מאורח החיים הקודם והמצב החדש של הכליאה, כפו על הנשים הכלואות חיים בצוותא. סיביל מילטון, חוקרת האומנות, מציינת, כי נראה שנשים אמניות בגטאות ובמחנות נטו לצייר מספר רב יותר של סצנות קולקטיביות המתארות קבוצות קטנות של נשים העוזרות אלו לאלו. קבוצות קטנות אלו החליפו את המסגרת המשפחתית שהתפוררה והעניקו לנשים מענה של תמיכה שנתנה אישה לרעותה וסעד פיזי ורוחני אשר הגביר את הסיכוי שלהן להישרדות. מלווה שלק, למשל, ביצירה שלה, ארבע נשים במגורים, מתארת ארבע נשים מקובצות, יושבות ומשוחחות ביניהן, כשברקע נראה חדר המגורים העלוב שלהן, עם הכביסה התלויה ועם המזוודות. בציורים אחרים, היא מתארת קבוצה קטנה של
שתי נשים בלבד. לדוגמה, היצירה הזו, בה היא מתארת שתי נשים מבוגרות, לבושות בסגנון דומה, יושבות שהן פונות זו אל זו, ומשוחחות באינטימיות, כדי להדגיש את הקשר העמוק שנוצר בין השתיים, האמנית מתארת רקע ניטרלי, אך שחור, על מנת להדגיש שהמפגש הזה מתרחש בסביבה לא נעימה ואפילו קשה מאוד. ראיה קאגן, שהייתה כלואה באושוויץ בירקנאו, כתבה מיד עם שחרורה. לאט לאט התאחדו האסירות לקבוצות, לחוגים ולזוגות. כבכל חברת אנשים, כן גם כאן הייתה המשפחה היסוד המאחד שניים שלושה אנשים סביב הסעודה הדלה. אמון הדדי, כושר ההקרבה, צדק, אלו יתרונות המשפחה במרכאות. המשפחה הייתה דבק חזק, אבל לא הדבק היחיד. הידידות המבוססת על עניינים משותפים, עניינים שברוח, ועל הבנה הדדית הייתה עמוקה יותר. הידידות קשרה בין אנשים שבאו מכל קצוות אירופה, הידידות מחתה הבדלי לאום וגיל, היא שהקלה מעלינו את כובד העול, מזגה קווי אור בחיינו, ועמדה לנו במחסור ובעצב. מצוקת המזון והרעב בגטאות ובמחנות הייתה נחלת הכלל. החיפוש והעיסוק במזון היה בלתי פוסק, וליווה את כל הכלואים במשך היממה. הנשים שעסקו בהכנת האוכל כהמשך לתפקידיהן המסורתיים, נאלצו למצוא פתרונות יצירתיים כדי להכין אוכל ממה שבעצם בקושי היה. מלווה שלק תיארה שתי נשים מבוגרות יושבות על כיסא במרכזו של חדר המגורים הדל והארעי בגטו טרזנשטאט, והן משתפות פעולה להכנת ארוחה. שתיהן נראות מבוגרות, אך מודגש השוני ביניהן מבחינת קרבתן ליהדות. כשהאחת בימין עם כיסוי ראש, והשנייה בשמאל ללא כיסוי ראש. עם זאת, בד בבד שלק הדגישה את הקרבה, האחדות והשיתוף ביניהן בהכנת הארוחה. לילי ריליק, שהייתה כלואה במחנה המעצר גירס בצרפת, תיארה כאן שלוש נשים, קולות יחד לחם על גבי התנור במחנה, כדי לשפר את טעמו של הלחם. אני מניחה שהלחם היה כבר יבש ממילא. שלושתן רכונות סביב התנור, ובוחנות בקפידה את פרוסות הלחם, כדי שאלה לא יישרפו ויתבזבזו. הן נראות משתפות פעולה להצלחת המשימה. זוהי דוגמה מובהקת לכושר אילתור, גיוון ויצירתיות של אותן נשים בשואה. גם הילדה הלגה ויסובה, שהייתה בת 12 מפראג, נכלאה עם ההורים שלה בגטו טרזנשטאט, תיארה כאן שלוש נשים רכונות יחד מעל תנור, משתפות פעולה באיזושהי ארוחה משותפת. מה שמשותף לכל היצירות, הייתי אומרת שההכנה המשותפת של המזון מידע על שיתוף פעולה ועזרה הדדית למען מטרה משותפת. דומה כי העבודה המשותפת הזו של הכנת המזון שיפרה את מצב רוחן של האסירות ויצרה חברויות והתחברויות שסייעו בידיהן לשרוד. על אף חוסר האמצעים לשמירה על ניקיון אישי וסביבתי נאותים, השתדלו הנשים להקפיד על רחצה ככל שניתן.
אקט הרחצה, שהוא בדרך כלל אקט מאוד מאוד פרטי, מאוד מאוד אינטימי, הפך לאקט שהתבצע בפומבי, וגרם לרבות מן הנשים מבוכה גדולה. בתיאור של אישה מתרחצת, מנסה מלווה שלק לחפות על היעדר הפרטיות והפעולה האינטימית הזאת, ועל הקושי הארגוני שברחצה, בכך שהיא מתארת את דמות האישה הצעירה בסגנון התיאור הנשים המתרחצות של דגה. מריה אישפנסקה ניומן, זאת אמנית פולניה, חברת המחתרת שהייתה כלואה במחנה הריכוז רבנסבריק, תיארה איך עוזרות הנשים אחת לשנייה בשמירה על ניקיון אישי, בתארה בקדמת היצירה, אסירה מנקה את ראש חברתה הנגוע בכינים. הרחצה והניקיון האישי נעשו בצוותא, כמו שמתארת לנו לו אלבז במחנה גירס. אחת האסירות מן המחנה הזה העידה, רצינו מאוד להתרחץ, אך כיצד נעשה זאת במתקן שהיה בחוץ, חשוף לכל, הסתדרנו בקבוצות קטנות, ותור אשר הסתרך ליד כל אחד משמונת הברזים, ושיטת הרחצה הייתה כזו, קודם כל התפשטנו עד למותניים, ולאחר מכן רחצנו את שאר הגוף. השומרים מרחוק נהנו מן המחזה. מים זורמים היו בדרך כלל בשעות קצובות, במהלך היום אשר במהלכן היו צריכות למעלה מ-1,000 נשים להתרחץ, לחבש את בגדיהן, לשטוף כלים ולנקות את הצריף. סוף ציטוט. לעומתה, סילטה בוסה רייזמן, שהייתה אסירה באחד המחנות בדרום צרפת, כמו שאנחנו רואים, תיארה באחד מרישומיה ההומוריסטיים, אסירה שחופפת את שיער ראש חברתה למאסר, ממש בפרהסיה. נשים העסיקו את עצמן בפעולות של ניקיון, של מקום מגוריהן ובכביסה, כהמשך לתפקידים המסורתיים שלהם, שעזרו להם בעצם לנהל איזשהו אורח חיים עם סדר קבוע. עוד דוגמה של מלווה שלק שמראה, קבוצה של נשים כלואות מחבסות בצוותא בגטו טרזינשטאט. לצד התיאורים של הנשים שהשתדלו לשמור על מה שנקרא במרכאות שגרת החיים שעזרה להם לשרוד, ישנן גם יצירות בודדות שמתארות את הנשים שלקחו חלק בלחימה אקטיבית בקרב, כמו בקרב של פרטיזנים או בקרב של הלוחמים והמורדים בגטאות או במחנות. בתיאורים הללו, הנשים הלוחמות נראות כשוות בין הלוחמים הגברים, תמיד מתוארות כשמבטן נחוש, מבטן מוטה קדימה, והן תמיד אוחזות נשק בידיהן. יש לנו דוגמאות מעטות, אבל בגלל קוצר הזמן, אני אציג רק שתיים. לדוגמה, לאה גרונדינג, שהייתה אמנית קומוניסטית, לוחמת במחתרת בעצמה, מתארת כאן ברישום של המרד בגטו, נשים מכל הגילים בקרב קבוצת לוחמים, אוחזות בכלי נשק וכולם יחד יוצאים לתקוף את האויב. ברישום אחר, היא
מתארת תיאור קשה, קשה מנשוא. היא מראה לנו אישה לוחמת, כאן אנחנו לא בטוחים אם זאת אישה, אבל זאת בוודאות אישה לוחמת בשורות הפרטיזנים היהודים. אנחנו רואים שהיא חמושה ונחושה בעקבות, למרות המראה הזוועתי שהתגלה לקבוצה הזו כאשר הם חזרו לכפר מגוריהם, שהילדים תלויים, בעצם צלובים, כעונש על כך שהם פעלו נגד השלטון הנאצי. למרות כל המראה הקשה הזה, הקבוצה הזו והאישה בתוכן, ממשיכים קדימה, מביטים קדימה במבט נחוש כדי להילחם באויב. עד לכאן, תודה רבה. תודה רבה לבתיה. אמרו 20 דקות. סיימת, נכון? אמרו 20 דקות ודייקתי. לא, לא, בסדר גמור. אני חושב שרואים את הדברים ככה מול העיניים בצורה ויזואלית, זה נותן, מוסיף איזה עומק ומימד אחר לסיפורים שכולנו מכירים, וזו כוחה של האומנות. שאלות, הערות, אם מישהו רוצה לשאול משהו את בתיה? בסדר, אז אני אסיים את ההקלטה. לא. גיל רוצה לשאול משהו. שנייה. איפה גיל? אני אנסה לפתוח לו. בסדר. עכשיו? עכשיו שומעים, נכון? כן, כן. שלום, טוב, תודה, באתי על ההרצאה המרתקת. אני רוצה לשאול, כמובן שהחוויה נקרא לה נשים גברים היא מגדרית, והצגת בעיקר ציורים של נשים מציירות נשים. אמרתי את זה בהתחלה. אז יכול להיות שפספסתי בבליל, יש לנו ציורים של גברים מציירים נשים? בוודאי. הרבה אפילו. אוקיי, תודה. זה היה מאוד מכוון היום. בעיה? כן, כן, בהחלט. גם גברים וגם נשים תיארו את הנשים באופן מיוחד. תודה לבת, שאלה נוספת? מה קרה כרמקול? הרמקול שלך. תפתח לה. בתיה ברוטין, מה שלומך? סכמה את האדלר. סליחה שאני הצטרפתי מאוחר, היה לי אילוץ ולא יכולתי. אז על המעט שראיתי, אני מודה, אני מתרגשת. אני רוצה לצרוח כמו משוגעת, אבל כמובן שאני לא עושה את זה. יש עוד דרך לראות את הציורים האלה? האם אפשר לראות את זה במקום מסוים? כי לצערי ראיתי רק חלק, זה מופיע באיזשהם תערוכות. את עדיין בבית ברל, בתיה? לא, פרשתי לפני שנתיים. אבל ההרצאה מוקלטת, וחוץ מזה, יש לך את התקשורת אליי. צריך לקבל את זה. אז אני אשמח לקבל את זה, כי אני רוצה לראות... חדשי קשר. חדשי קשר. אני אחדש ואני, יש לי מה לספר לך גם. תודה רבה, תודה רבה, תהי בריאה. הודעה לשבוע הבא. שבוע הבא נשנה קצת את הפורמט, גם כדי לבדוק אם שעה יותר מיוחדת היא יותר נוחה לאנשים, כי היו כמה שטענו שהשעה מוקדמת, ואנחנו כמובן קשובים לרחשי הציבור. וכיוון שאנחנו נעמוד גם ערב ראש השנה, אז אנחנו רוצים לעשות את זה... להדגיש גם את העניין הזה, לסכם את השנה, לראות מה קורה עם שנה הבאה, כמובן ברכות ואיחולים. אז בשבוע הבא, בשעה 7:30, אנחנו נעשה איזה מפגש של לקראת ראש השנה, בשעה 8 יעביר דוקטור עדי רובינשטיין על יהדות הונגריה בראי הספורט ההונגרי ומלחמת העולם השנייה. אז תודה לכולם על ההשתתפות, וניפגש בשבוע הבא, וכמובן... תודה רבה. רק בריאות לכולם, ושנעבור את השבוע בשלום. אמן. תודה לכולם.